היינו צוות מאוד מגוון, נהג מבית אל, התותחן הרובע המוסלמי בעיר העתיקה, אני מאיפה שאני, לא נפצענו ביחד. נפצעתי ב-11 לדצמבר בדרום הרצועה, באמצע נסיעה חטפנו נונטט, הנונטט חדר לטנק, פגע בתחמושת שהייתה בפנים שגרמה לשריפה, נפלתי מהטנק קדימה, הנהג התעשת על עצמו והתחיל לברוח, כשאני מלפני הטנק, הטנק עבר מעליי, נשארתי מאחורה, בלי נשק, בלי ראייה ועם כל הרגליים שרופות. פשוט התחלתי לרוץ עד שהגעתי לכוחות אחרים, ושם התחיל הפינוי, שם גם התחיל לכרוב. שניים מהצוות פונו במצב אנוש, אני ועוד חייל במצב קשה. הגעתי לחדר טראומה, אבא שלי טוען שזה הלילה הראשון שהוא ישן כמו שצריך, כי הוא ידע שאני לא בעזה. מאוד קל לראות מי מגיע בשביל לבקר ומי מגיע בשביל שיגידו שהוא ביקר. מחלקת השיקום בהדסה נתניהו הגיע באיזשהו שלב. מי שהיא ביררה עם כל הפצועים מי מעוניין לפגוש אותו. רוצים שהפגישות יהיו הרבה יותר חלקות. אני הייתי בחדר עם עוד 3 אנשים מכל קצוות המפה הפוליטית, מתנחלים, מצביעי ליכוד אפילו. הוא לא נכנס לאף אחד מאיתנו, כי 3 לא רצינו להיפגש איתו. כעס גם על כל השנה האחרונה, וגם בשביל העשירי, וחוסר לקיחת האחריות שבא לאחר מכן. בשבת הייתי בהפגנה נגד הממשלה. לא רק שמותר, חובה להפגין עכשיו. חוזרים להילחם את המלחמה הלא פחות חשובה. זו הממשלה שהביאה עלינו את הטבח. ברגע שזומנתי למילואים בשביל העשירי, נתתי את החלק שלי במלחמה, ואני חוזר להילחם על הבית.